אורות הקודש, אורות התשובה. יוד דלת, יוד א'. אמנם זה לא אבל, אלא אכן. אמנם מלשון אמת, אמונה, באמת זה ככה. במעמקי החיים, מתנוצץ בכל רגע אור חדש של תשובה עליונה. הערה 25, עיין זוהר אחרי, עיין מובא לאל בפרק ד', הערה אחת. אם כן, מה כתוב שם? שוטפים הם זורמי התשובה. אתר גניז הוא לאלה, אתר גנוז יש למעלה, והוא עמיקה דבירה, הוא עומק הבאר, ומהי וממנו נפקין נחלין ומבואין לכל עבר, יוצאים נחלים ומבואין לכל כיוון, והוא עמיקה דעמיקתה, אותו עומק העומקים, יקרא תשובה, נקרא תשובה. ותשובה אריק ברכן, התשובה מריקה ברכות, ומבואן דנגדין ונפקין, ומבואים שנמשכים ויוצאים. כן, התשובה, יש פה שני חידושים. חידוש ראשון, שהתשובה לא מתחילה מן האדם, אלא מתחילה מן העולמות. יש זרמי תשובה בעולמות. ואדם, אם הוא רוצה, הוא קולט. אם הוא לא רוצה, הוא לא קולט. אבל זה לא מתחיל ממנו. התשובה בכלל זה מין סוד עצום. איך אפשר לשנות את האדם? איך אפשר לשנות את העבר? עוד נחזור על זה. חידוש שני, שזה לא איזה תיקון דיעבד, שאם אדם קלקל, תתקן. זה מהלך כל היש. כל ההיסטוריה של ההוויה. החידוש השלישי הוא שהאור של תשובה הוא מתחדש כל הרגע. יש זרם אלוקי. הקדוש ברוך הוא לא עשב את הארץ. הכופרים אומרים, אלוהים עזב את הארץ. הוא לא עזב. הוא משפיע חיים. ואתה מחיה את כולם. רמב"ם, הלכות יסודי התורה, פרק א', ריבונות של עולם ממציא את כל הנמצאים. וכל הנמצאים אינם נמצאים אלא מאמיתת הימצאו. ואם יעלה על הדעת שהוא אינו ממציא את הנמצאים, כל הנמצאים לא יכולים להימצא. כלומר, זה לא שהוא ברא את הנמצאים ועזב אותם לנחות. הנגר עשה שולחן הלך. אלא הוא מחיה את הנמצאים. ואתה מחיה את כולם. זרם אלוקי של חיים מקיים את כל הנמצאים. אבל פה יש יותר מזה. לא רק הוא מקיים את כל הנמצאים,
אלא הוא מרים את כל הנמצאים. מעלה את כל הנמצאים כל הזמן. יותר גבוה ויותר גבוה. כי הנמצאים נבראו נמוכים. כך גזרה חוכמתו יתברך. למה? כדי שיתעלו. פרק י' א' פסקה ד'. מהלך כל היש הוא בנוי על יסוד התשובה. ההוויות מתגלות בתור ירידה מאלוקיות לעולמיות. מריבונו של עולם עד העולם, זו ירידה נוראה. שהיא כמו השפלה ומיטה נוראה וכו' וכו'. כמובן שורה 5, שורה 4, כל זה על פי המשקל העליון. וריבונו של עולם ברא נמוך, והוא מרים. אז אם הוא מרים, למה הוא ברא נמוך? כדי שאנחנו נהיה שותפים. ואז יש לנו ערך. לא כמו המלאכים, שכולם קדושים, כולם טהורים. אנחנו בני אדם, לא כולם קדושים, לא כולם טהורים. אבל אם אנחנו עושים תשובה, מתאמצים, זה יותר מהמלאכים. מצד מה? מצד זה, מצד זה. כי זה בעמלנו. בעשרה המאמרות נברא העולם. ויומר ויומר ויומר. ולא במאמר אחד יכול לראות. ויומר אלוקים יהיה עולם ומלואו. אלא ליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים עולם שנברא בעשרה מאמרות. וליתן ולהיפרע מן הרשעים שמקלקלים עולם שנברא בעשרה מאמרות. כלומר העולם הוא עולם של רצף, של זמן. של הדרגה, לא של כפור. אז יש מקום לעבודת הצדיקים. או חלילה, לקלקול הרשעים. היה יכול לברוא עולם, לא בזמן. בלי זמן. בכל רגע ורגע, או של תשובה, או חדש של תשובה, עליונה. בוקע. יש בסוף, הזכרנו, מאמר של הרב שמעון סטרליץ, שהיה תלמיד צעיר בישיבת מרכז הרב, בזמן הרב קוק. גאון עצום ומשטר צעיר. אז הוא מסביר מה זה תשובה מהווה, תשובה מהירה, ואחר כך פרק ג' תשובת העולם לפי השקפת רבינו. שזה מהלך כל היש. ועל זה נושא הספר הזה. כמו שכתוב בפרק א', יש תשובה טבעית. אדם כואב לו. אז הוא עושה תשובה. ברוך השם שכואב לו. אשרינו שכואב לו. הוא עושה תשובה שלא יחב לו. רק יש תשובה אמונית. הוא מאמין בתורה, מאמין בנביאים, מאמין בחכמים, הם אומרים לעשות תשובה, אז הוא עושה תשובה. או, הרבה יותר טוב. ויש תשובה שכלית. שהוא עושה תשובה מתוך הבנה עמוקה, השקפה, את עולם. תשובה מאהבה. מאיפה הרב קוק המציא את הדברים האלה? הוא לא המציא. הנה, יש מקור בזוהר שראינו. ההוא עמיקד עמיקה יקרי תשובה. יש מקום למעלה שנקרא תשובה.
הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה עולמות. אל תקרא עולמות, עולמות אין מספר, אלא עולמות אין מספר. לא חל שם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד. עולמות. יש עולמות מעל הגדולה, הגבורה והתפארת, נצח וההוד. כמו שחבד. חבד החליטו שהם הולכים על פי עולמות חוכמה, בינה ודעת. שהם עולמות יותר עליונים. בפרק י' א' פסקה א', מצד הבינה התשובה בה. חוכבד, חוכמה בינה ודעת, מצד הבינה. גם שם יש מקורות של רזי תורה. זו מידה עליונה. אחר כך בשורה חמש הוא אומר, יותר מזה בא האור של החוכמה, עוד יותר גבוה. אחר כך בשורה 10, הופעת אור הכתר הכללי, עוד יותר גבוה. יש גבוה ויש גבוה מעל גבוה וכן הלאה. וכל רגע יש אור חדש של תשובה. כמו אדם, רגיל, כל הרגע ורגע יש לו מחשבות אחרות שקופצות. יש לו רגשות אחרים, ויש לו מחשבות. אלא אם כן, הוא תקוע. אבל אם הוא לא תקוע, הנה הוא זורם, הוא חושב, הוא חושב, הוא חושב. אם היית צריך לרשום במחשב, כל מה שמתהלך בראש של האדם, איך אומרים, לא זוכר את החשבון. אם כל כוכבי היקום היו מחשבים, לא היו מספיקים. כל כך יש שטף בראשו של האדם. אלא אם כן, אמרנו, הוא חולה, הוא תקוע. תקוע שכלית, תקוע רגשית, אבל העולם הפנימי הזה. וכל זה בקופסה הקטנה הזאת. שיש בפנים מוח שזה מין דבר כזה רך. ובדבר הרך הזה יש מחשבות ורצונות ורגשות ואידיאלים שזורמים. אדם, עולם קטן. ככה זה באדם ובעולם הרבה יותר. יש זרמים אלוקיים של תשובה הפולשים לתוך היש כל הזמן. ומרימים את היש. כשם שאור שוטף חדש, הולך בכל העולמות ומלואיהם לחדשם. האור, יש כל שנייה, אלפית שנייה, מיליארדית, מיליארדית, מיליארדית שנייה. כזה, איך זה נקרא, פוטונים, שבוקעים מן המנורה. ים! אין אלפית שנייה, כל הזמן, מיליונית שנייה, יוצאים, יוצאים, יוצאים. טסים במהירות שאי אפשר לתאר. 300,000 קילומטר שנייה. 300,000 קילומטר שנייה. לפעמים האור מפה לירח, מהירח לפה, שנייה. כי זה 300,000 קילומטר. וככה בעולמים, הוא אומר. אור שוטף חדש הולך בכל העולמות ומלואים לחדשם. אמרנו, יש הרבה עולמות. חוכמה, בינה ודעת. גם ראינו קודם. הכתר. כתר, חוכמה, בינה ודעת. גדולה, גבורה, תפארת, נס, הוד וכו' וכו'. והאור האלוקי זורם בכל העולמים. כמו שאמרנו, זה לא שהוא ברא עולמים
ומשאיר אותה. וכמו שהאור הזה זורם בכל העולמים, הוא גם זורם בתוך האדם, אור של תשובה. יש הרבה אורות, לא רק האור של תשובה, אבל יש אור התשובה. איך אתה יודע? תסביר לי. פשוט, פשוט, הרהורי תשובה. כל רגע, אדם יש לו הרהורי תשובה. אם הוא רוצה הוא מקבל, אם הוא רוצה הוא דוחה. אבל צריך ידים, ידים קשרים לחתונה. הוא אומר, הרי את מקודשת לי, ראינו בהתחלה. אני יודעת שאני צדיק גמור. מקודשת. אולי אני אחר בתשובה. אז הוא כבר צדיק גמור. צדיק גמור נקודתי. על פית נקודתי. באותו רגע שומע את מקודשת. אולי. כלומר, ספק מקודש. אז גם למה אתה פוסל חופה וקידושין עם עדים שהם לא דתיים? אז הם פסולים לעדות. אולי יעוררו בתשובה. לא, אין לי סיבה לך. על פי רוב, מה נעשה? אדם לא מערער בתשובה. אז למה אתה אומר לחתן? כי החתן אמר, אמר על מנת שאני צדיק גמור. אז יש לי סברה שירר בתשובה. גם תשובת הרב. על הנושאים שהחליטו לעשות תשובה. והם קשרים לעדות. כן, כי הם החליטו לעשות תשובה. אומרים, עוד לא עשו, אבל מתבשל. מי שלא החליט. אי אפשר לחשב אותו. זאת אומרת, יש מחלוקת. פוסקים. האם אנוס קשר לידות או לא קשר? מה זה תלוי? אם זה אנוס שהוא שבע רצון ככה, הוא לא קשר עדות. אם הוא מערער, רוצה לחזור וזה, קשר עדות. למה דיברנו על זה? כי, איך אתה יודע, אפשר לראות את האור השוטף, אור המתחדש של תשובה, כן. הרהורי תשובה. ולפי ערכו של האור, ומילוי החוכמה והקודש שיש בו, מתמלות הנשמות באוצרות חיים חדשים. יש כל מיני אור. גם קראנו קודם. אור הבינה, אור החוכמה, אור הכתר. שם הוא מסביר מה ההבדל בין האורות האלה. יש גם בהוצאה הזאת בעמוד כף ד', איפה שיש ציטוט מאיגרת שע"ח, קצת למטה מהחצי, שורה שלישית של הפסקה השנייה, כי כל זמן מאיר בתכונתו. הזמן שלנו הוא מאיר בתכונה של גאולה, בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, הקמת הצבא. זה אור שמאיר. יש אורות, יש דורות, מאיר אור אחר. יש הרבה אורות.
זה האור המיוחד בדור הזה. ככה כרגון השם יחד. גם בספר הרבים שלמה של הגר"א, יהודה לפי, כל דור יש לו קיצים. כלומר, זה האתגר, המטרה של הדור הזה. כל דור יש לו תשובה, יש כמובן תשובה כוללת. כולנו צריכים להיות צדיקים, זה ברור. זהירות, זריזות, נקיות, נקיות, צדקות. אבל יש אור עם איכות יותר עליונה, פחות עליונה. הדור שלנו הוא דור יותר יקר מהסבא שלך וסבא של הסבא וכן הלאה וכן הלאה. לא. שנתבייש. מה שאנחנו עסוקים. אבל יש לנו אורות שלא היו להם. זה לא מאיתנו. זה מריבונו של עולם. אז יש ערכו של האור. ומילוי החוכמה. כמה יש חוכמה באור הזה? כמו שאמרנו, יש תשובה טבעית. זה גם חוכמה. למה? אם אני אמשיך לחתור, אני אסבול. לא נכון, חוכמה. וגם התשובה האמונית יש בה חוכמה. אם ככה הרבנים אומרים, הנביאים אומרים, מה הם לא יודעים מה הם אומרים, זה השכל ידידי, נכון. אבל התשובה היא לאה, שנושא הספר הזה, היא מלאה חוכמה עליונה. היה תלמיד, בישיבה, דמוקס הרב, היה הולך למקובל אחד. יום אחד המקובל אמר לו, תראה, יש לי פה ספר קטן של הרב קוק, מורות התשובה. אלה דברים נשגבים, אבל נשגבים מדי בשביל הדור הזה. זה עובר מעל הראש. הדור הזה לא צריך את התשובה, אלא שערי תשובה. סיפר לרב צודה, אמר לו, אבא הרב זצ"ל היה מחנך גדול. הכיר את הדור, ידע שזה המזון שאנחנו צריכים. זה לא אומר שלא נלמד שערי תשובה. כי כבר ראינו פרק א', שהתשובה העליונה היא אחרי שיש שתי התשובות הקודמות. וגם הרב קוק מצטט שערי תשובה, וגם דברים יותר פשוטים מאוד. אבל זה המיוחד של הדור הזה. מילוי החוכמה והקודש. כל אור אלוקי קדוש. מדרגות בקודש. קדוש, קדוש, קדוש. מוצאי שבת ערב יום טוב, המבדיל בין קודש לקודש. יום טוב לפני שבת, עירוב תבשילין. לבשל מיום טוב לשבת. הבדלה. ולפי ערכו של האור על החוכמה הקודש שיש בו, בו במה? באור. ערכו של האור שיש באור, מתמלות הנשמות באוצרות חיים חדשים. הנשמות מקבלות כל רגע ורגע. אוצרות אדירים. כמו נחל, שזורם וזורם וזורם, בלי סוף, סוחף, טונות של מים. מה זה נהר? זה מפל, ניאגרה. בפרק ד', בהתחלה, פרק שלנו, עודים על השמש,
מתפרצים שלהבות מהשמש, מיליארדים מיליארדים של אור ושל חום, אי אפשר לתאר. מתמלות הנשמות ואוצרות חיים חדשים, ופרי התרבות המוסרית והמעשית היותר עליונה הולך וצומח מתוך שטף זה. ולכן החברה נעשית חברה אנושית, קל וחומר ישראלית, נעשית יותר ויותר עם תרבות מוסרית, מעשית יותר עליונה. מוסרית הכוונה, מחשבות, אידיאלים. מעשית הכוונה, התנהגות. המין האנושי מתנהג וחושב כל הזמן יותר טוב. איך אתה אומר דבר כזה? מה, אתה לא ראית את השואה? טוב. זה לא מתמטיקה. יש מהלך עולה, אבל לפעמים יש ירידות, לפעמים יש קפיצות. זה לא כזה קו ישר. סך הכל העולם עולה. ותראה אם אתה טוען שפעם לא היו נאצים, לא למדת היסטוריה. היו נאצים. זה לא נכון, אלא הנאצים הם היו מאורגנים. ולכן הספיקו הרבה. אבל פטליורה, הרב בין שתי המלחמות, מאות אלפי יהודים, כוח השעה גדול. אחרי השואה התקטן. מגזרות תח ותת. מגזרות נוראות, הקוזקים. אלה עם השירים היפים. זה אי אפשר לתאר. מה הם עשו? לקחו אישה בהיריון, חתכו לה את הבטן, הוציאו את העובר, שמו אותו על שיפוד וצלו אותו לעיניה, לקחו חתול חי, שמו לה בבטן ותפרו. זה דברים שהנאצים לא עשו. עד כדי כך. ולא יודע מה הם לא עשו בגזרות תח ותת. בבל. גלות בבל. אשרי מיוחד, ניפץ עולליך על הסלע. הלוואי, אומר דוד, שעד בבל יקחו את התינוקות שלך וינפסו על הסלע. זה מה שאומר דוד. הוא אומר, זה מה שמגיע לכם. ודאי לא נעשה. אבל אשרי. למה? כי זה מה שהם עשו. לקחו תינוקות, נמצאו את הראש של הסלע. זאת אומרת, זה לא בדיוק שלא היו נאצים. אם הגדול שהביא את המבול, זה לא בגלל ששכחו יעלה ויבוא. אלה היו רישיים מרושיים שאי אפשר לתאר. אז סך הכל, אנחנו מתקדמים. יש מדינות יותר מתקדמות, פחות מתקדמות. אז לא צריך להיות פסימי ולומר, הכל רע, הכל היה רע, הכל יהיה רע. לא. אבל גם לא צריך להיות עיוור ולא לראות איך הדברים מתקדמים. הרבה תיקונים בחברה, יש בית משפט, אבל המשפט הוא מזויב, אני יודע, אבל הוא לא כולו מזויב, לא הכל מזויב. יש רפואה ציבורית, יש הרבה דברים טובים. זה על ידי הדחף האלוקי, עם עליות, ירידות, ושוב תלוי באדם, אם הוא רוצה או לא, תלוי בעם.
הולך וצומח מתוך שטף זה. זה שטף מצמיח. הגשם מצמיח, האורה מצמיחה. מצמיח ישועות. טוב, אנחנו יודעים מה קורה עם צמח. אתה שם גרעין באדמה, נרקב. אחר כך יוצא ממנו, הוא פי 10, פי 100, פי 1,000. לא נבהל. ונמצא אור העולם, כולו. כל האור שיש בעולם. כל הצדק, כל הישר, כל האמת, כל הקדושה, כל הטהרה, כל התורה, כל השכל האנושי, הכל. וחידושו לכל צורותיו, בכל זמן ועידן, לא רק יש אור, אלא יותר אור, יותר אור. יאמר אלוקים יהיה אור, ויהיה אור. רש"י מביא. לא כתוב ויאמר אלוקים יהיה אור ויחן. האור הזה יהיה לעתיד לבוא. בינתיים, הולך ואור. אורח צדיקים כאור נוגה, הולך ואור עד נכון היום. הולך ואור. זה מנגינה. מנגינת אורות שעולה. כשנולדתי בחוץ לארץ, היה לי לנו שם גרמני, לנגנאור. אמר לי חבר, אתה צריך לעברת לנגן אור. לנגנאור, לנגן אור. אמרתי לאשתי, לא נגן אור, עזב את השטויות. ילדה שצריכה ללדת, ילד, צריכים ללדת לנו, היא לא תישא את השם הזה. אתה צריך שם אחר. טוב, טוב, היא צודקת. אבל בי של לנגן אור, זה נחמד. אם כן, הולך ואור עד נכון היום. כל זה, בתשובה הוא תלוי. כל מה שמתקדמים כל הזמן, זה דחיפה אלוקית מתמדת. אין צמח שאין מלאך עומד עליו ואומר לו גדל, גדל, גדל. צמח, עם, אדם, גדל, גדל. וקל וחומר אורו של משיח וישועתם של ישראל. העתיד המופלא, אורו של משיח, זה יבוא על ידי צמיחת אור. מתי יבוא המשיח? כאשר מספיק אור יתגלה בעולמים. מתי זה יהיה? לא יודע. אין לי אורומטר. אני לא יודע כמה צריך אור. זה נקרא אורו של משיח. המשיח הוא אדם, מלך ישראל, והוא יביא את כל הישועות, אבל הוא יוכל לעשות את זה רק אם וכאשר העולם יהיה מלא אורו של משיח. אור של משיח קודם למשיח ומתגדל על ידי המשיח. כלומר, זה לא שאנחנו יושבים ולא עושים כלום, ופתאום משיח. לא. זה הצטברות מאבקים. של שנים, מאות שנים, אלפי שנים, הוספת אור, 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 עד שבמשיח.
אם כי כמובן הקדוש ברוך הוא יכול לעשות נס ולקצר, אבל שאנחנו לא מוכנים, אז לא, אז מה יהיה? נשלים אחר כך. זה מה שנקרא הלוואה. אני נותן לך משיח אף על פי שלא מגיע לך, אתה תשלם אחר כך, בסדר. אני נותן לך באשראי, בסדר. יכול להיות. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אז צריך לשלם אחר כך. אבל סך הכל, אין דילוגים. צריך אורו של משיח. שאלנו את הרב ציודה, האם ספר אורות זה אורו של משיח? הוא אמר לא. זה הכנה לאורו של משיח. טוב. גם זה חשוב. כמובן גם אורות התשובה וכו'. הכנה לאורו של משיח. קל וחומר ראש של משיח, כלומר, אצל הנוצרים, אצל המוסלמים, יש להם, ועוד, יש להם אמונה במשיח. אבל לא באורו של משיח. יבוא פתאום. מה, ולא יכול להיות פתאום? הרי יש לסוג, פתאום יבוא המלך אל חלום. כן. הקדוש ברוך הוא מערבב בשיקול עליון הדרגה ודילוג. הדרגה, ולפעמים יש דילוג, צריך לשלים. תחיית האומה והארץ, השפה והספרות, ישועתם של ישראל, מה שאנחנו קוראים גאולה, מה שאנחנו קוראים תחיית האומה והארץ. בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, הצבא, זה תחיית האומה והארץ. השפה, לא ידעו עברית, לא אשכנזים ולא ספרדים. ספרדים קצת יותר טוב, כי זה דומה לערבית. אבל גם גדולי עולם כתבו בעברית. אבל זאת לא הייתה שפה מדוברת, שכן אפשר לדבר. ביישוב הישן, היו אשכנזים שדיברו יידיש. היו ספרדים שדיברו ערבית יהודית, סוג של יידיש, ולא הבינו אחד את השני, כי פשוטו, כשהיו נפגשים, בלית ברירה, דיברו עברית מגומגמת. מוזר, אבל ככה זה. פעם סבא שלי, שהיה מסתובב בפולניה, נפיץ את הרעיון הציוני, הוזמן על ידי הרב. לשבת. אמרו לו הרב הזה, בשבת הוא רק מדבר עברית. ברוך השם. אומר לו הרב, נו, שולם עליכם, נו, נו, יוישב, נו, שויטה, נו, זה העברית שלו. אבל הוא מתאמץ, הוא מוסר את הנפש. הוא לא יודע לדבר עברית. זו לא הייתה שפה קולחת. והנה, תחיית השפה. כן? אורו של משיח, כי כל הזמן מדברים על אור, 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 אור. אורו של משיח זה אורות, אידיאלים, מחשבות, חוכמות, תרבות מוסר, תרבות מעשית, זה אורו של משיח. והספרות. יש ספרות בעברית, כמובן יש גם ספרות מקולקלת, אנחנו יודעים,
שמנו לב, ספרים מגעילים, מלוכלכים שאי אפשר לתאר, גם עיתון וזה וזה וזה. אבל לפחות זה בעברית. גם בלועזית יש מקולקל. טוב, אבל פה זה יותר בעיה, מה אומר הרמב״ם בפירושו משנה אבות, אתה משתמש בלשון הקודש לדברים מגעילים. טוב. בינתיים מופיע ספרות. שכמו כל דבר, בהתחלה הוא מקולקל, אחר כך הוא מתיישר. בפרק י' זן פסקה ג', גם מתוך החול יגלה הקודש, גם מתוך החופש הפרוץ יבוא להו, אבותות זהב יסתרגו ויעלו גם מתוך השירה החופשנית. ותשובה מסירת את זה גם מתוך הספרות החיצונית. מנהרה יצא טוב. פסקה ה', רגשי התשובה בכל עודיפתם, בכל דרדוכי נפשם, יותר עמוקים מוכרחים לגלות בספרות. אז יש ספרות חול, יש ספרות מלוכלכת, יש ספרות קודש. אמרנו כבר 20 פעם. אותם האורות, אפשר לקלוט, אפשר לדחות, אפשר להשתמש לטוב, אפשר להשתמש לרע. יש איגרת של הרב קוק, מזמינים אותו לכנס רבנים, כדי לדון ולתקן את הדור. מובנה חשוב מאוד. עונה הרב קוק, אני מכיר את הכנסים האלה. לא יוצא מהם כלום. ידברו דברים ישנים וכו' וכו'. הרבה דברים בלי תוכן. וזה יגביר את האטמוספירה הרבנית החינוכית. לא ידידי. ספרות אנחנו. נסביר את המגישה ואת התארה, את התורה, ספרות. ספרות של שירה, ספרות של סיפורים, ספרות של הסברים, כמו ספר, אורות התשובה. זה סגנון ספרותי. זה הבעת הרעיונות נשגבים בסגנון ספרותי, כן? לא, תלוי, אם זה חול, כמו מתמטיקה, אין בעיה כמובן. אבל אם זה ספרות מקולקלת, ודאי שאנחנו לא. אבל כי זה רע. בסדר, זו שאלה גדולה. הקדוש ברוך הוא תמיד מוציא טוב מרע. אבל זה לא אומר שצריך לעשות רע. ועוונות, זדונות, על ידי תשובה, נפחות לזכויות. אז נעשה הרבה זדונות, רווח כפול. זה חשבון אלוקי, זה לא חשבון אנושי. אנחנו צריכים רק לעשות טוב. אבל מה שבעולם קורה רע, לא צריך להתייאש. מן הרע יצא טוב. כלומר, הספרות של חול, חול מילא, הספרות החופשנית המקולקלת, הקלקול ירד וישתישר הספרות. השפה והספרות. מי שיש לו פה כישרון ספרותי, שיתפח, לא על חשבון לימוד גמרא כמובן, בזמן הפנוי. לא הרבה אנשים יש להם כישרון ספרותי. אבל יש. יחסית הרבה רמים בישיבה הזאת כתבו ספרים. וגם תלמידים כתבו ספרים. כשהיו בישיבה, כשעזבו את הישיבה, יש לו כישרון ספרותי. כלומר, שיש בזה שכל, שמעורר את השכל, וגם את הרגש, וגם את הדמיון, וגם את הרצון. שזה פועל על כל הכוחות האלה. שהכל ממקור התשובה יוצא. כלומר, תחיית האומה, מדינת ישראל,
זה בא מתשובה. ראשית התשובה. התשובה כשלעצמה היא לילה לילה, אבל זה מתחיל ככה. וממעמקים, זה השורה הראשונה, ממעמקי החיים, אל מרומי התשובה העליונה, יובאו עד כאן. סיום הפרק החשוב הזה. וכל הפרקים שכולם חשובים. טוב. שלום. Mm-hmm.